אמנון, זאת לואיז, מאחלת לך הרבה מזל טוב. אני חושבת על כל ההצלחה של הספר ומאחל לך הצלחה רבה. אנחנו שמענו על הספר הזה במשך הרבה זמן וסוף סוף זה קרה. היינו רוצים להיות איתכם, אבל אנחנו לא יכולים הפעם. בהצלחה, אהבה ונשיקות. אמנון, this is really a great event and we really say mazel tov. אמנון, זה באמת אירוע חשוב וגדול ואנחנו מאחלים לך מזל טוב, אנחנו מאוד שמחים בשמחתך. הספר לקח הרבה זמן לעשות והייתה הרבה עבודה, ואנחנו יודעים שזה היה הרבה זמן עד שהוא יצא. אנחנו שמענו על זה ועל כל הפרטים במשך הרבה זמן, וסוף סוף הספר הגיע, ואנחנו רוצים לדעת האם יהיו רעיונות לטלוויזיה. זו הצלחה מרובה ואנחנו מאוד גאים בך. אנחנו היינו שמחים להיות שם, אבל אנחנו פשוט לא יכולים, אז הווידאו הזה זה הדבר הכי טוב שאנחנו יכולים לעשות, אז שוב בהצלחה ומזל טוב. שלום, אמנון, מזל טוב על ההצלחה המרובה. אנחנו היינו רוצים להיות שם, אבל אנחנו לא יכולים, ומקווים לראות אותך בקרוב. שלום, עדה. אמנון, מזל טוב, סוף סוף, והגיע הזמן שהספר יצא לאור. כל הכבוד. אנחנו לא יכולים, אנחנו מצפים לראות את העותק האנגלי שאני בטוח שאתם כבר עובדים עליו. אנחנו נורא מצטערים שאנחנו לא יכולים להיות שם. עדה, מזל טוב גם לך. אני בטוח שהשקעת הרבה עבודה בספר הזה. שוב מזל טוב ואהבה מכולם. היי אמנון, it's Derek. היי אמנון, זה דרק. אני הייתי שמח להיות איתכם בישראל, אבל אני לא יכול. מזל טוב על הספר, נשמע מאוד מאוד מעניין. אני כן לא יכול לחכות, אני מצפה לקבל עותק של זה. אני מקווה שאתם תהנו מהאירוע הזה גם בלעדינו. מקווה להיות בישראל בקרוב ולראות אותך. שלום סבא, אני מאוד מצטער שאני לא יכול להיות איתכם ולחגוג את הוצאת הספר איתכם, אבל מזל טוב, ואני מקווה שתהנו מהיום הגדול הזה.